אתם החלטתם את השם או לא? לא, למה? אני אגיד לך מה, חשוב לי, אבל רציתי מהמשפחה איזה שם. מה? לא, שם של המשפחה. השם משפחה בריינס? בריינס לא יכול להיות. למה? מה, איך? אתם תתחתנו, אז את עוברת על שם שלו. מה זה? אנחנו לא מתחתנים. רק מה? מוכרח להיות איזה. אפילו לא אצל הרבנות. יש לנו פה מצב שהוא מצב לא נורמלי. מה לא נורמלי? מצב הוא לא נורמלי. זה לא שהיה פה איזשהו תהליך הדרגתי, שיש לך חבר ושרואים אותו בתור חבר, ואחר כך יש חתונה, אחרי זה מדברים על חתונה, ואחרי שנה מתחתנים, וכולם באים לאכול את האוכל, ואחרי זה עוד שנתיים נולד ילד. זה תהליך נורמלי שנבנה במשך זמן וקל לעכל אותו. אצלנו זה הלך הפוך. אצלנו זה התחיל מזה שבאנו ואמרנו שנוגה בהיריון, וזהו, עכשיו אוקיי, אז השאלה הראשונה, יש אבא? כן, יש אבא, אוקיי. אז מי זה אבא? שומע אבא. נו. היינו אצל ההורים של נוגה ביום... עלה נושא הברית. יש גם ברית? נו. אז זהו, שעלה נושא הזה, אז דיברנו על זה שאנחנו לא כל כך מעוניינים לעשות ברית. טוב מאוד. אתה בעד? בכלל להשאיר את הילד בלי ברית או לא לעשות טקס ברית? גם וגם. אני רוצה להבין למה לא לעשות לילד ברית. אני בן אדם פתוח. דבר אחרון תגיד עליי שאני לא מבין. ואני לא דתי. ישנם רופאים כירורגים שעושים את זה. למה זה צריך בכלל להפוך לעניין רפואי? כי אני חושבת שזה קטע של שייכות לדת. אוקיי, אז את מבינה שלי זה לא חשוב, וגם לעומר זה לא חשוב. וכל המושג הזה של יהדות, אין לו משמעות בעינינו. אני רוצה עוד משהו לתת לך. מה? פמות קטן, 2 נרות. יום שישי תדליקי 2 נרות. 27. זאת שדרה, כל השדרה הזאת זה עיירות. וזהו, בשואה גמרו אותה. מה אתה יודע אם יישארו יהודים בסוף? הסבא שלה והסבתא שלה שהכרנו נורא נחמדים והם ניצולי שואה. נו. רק בשבילם שווה את העניין הזה. בשביל סבא וסבתא של נוגה? כן. עוברים עכשיו לרגשי. אני יודע שאת לא אוהבת את זה. את עומדת לשבור להורים שלי את הלב. בזכות הזה אני חושבת אני חיה. שאני מתפללת שרק לראות לקחת תינוק שלך בידיים שלי כמו אני לקחתי אותך. בלילות האחרונים אני לא ישנה טוב. לא מצליחה להירדם. הוא יהיה חריג לאורך כל הדרך. את מראש מחליטה, הילד הזה יגדל עם סטיגמה, שהוא יצטרך להילחם בסטיגמה הזאת כל ימי חייו. תשאלי את המצלמה. דווקא מסכימה. לא, הילד יהיה שונה לגמרי. למה הוא צריך להיות שונה? אבא, זה לא יעזור לך להמשיך לדבר על זה, כי זה לא הולך להשתנות. תכף זה עובר.